יופי, אז אנחנו נתחיל. אזהרת סיכון: כל החומר המועבר עליכם בכתב או בעל פה במסגרת חדר מסחר זה או בכל מסגרת אחרת על ידי מריו רוטר מיועד למטרות לימוד בלבד, ואין לראות בו המלצה לקנייה ואו מכירה של מכשירים פיננסיים כלשהם. מסחר בפורקס עם מינוף כספי כרוך בסיכון גבוה ויכול להיות לא מתאים לכל אחד. המינוף הגבוה יכול לפעול לטובתכם וגם לרעתכם. לפני שאתם מחליטים לסחור בפורקס, אתם צריכים לשקול היטב את מטרות ההשקעות שלכם, רמות הניסיון שלכם בתחום ורמות הסיכון שאתם יכולים לשאת בהם. קיימת אפשרות שתפסידו חלק גדול או אפילו את כל ההשקעה ההתחלתית שלכם, ולכן אסור לכם להשקיע כסף שאתם לא יכולים להרשות לעצמכם להפסיד. אתם צריכים להיות מודעים לכל הסיכונים הכרוכים במסחר בפורקס ולהתייעץ עם יועץ בלתי תלוי במידה ויש לכם שאלות או ספקות כלשהן. אני מריו רוטר מצהיר בזה כי אני לא יועץ השקעות ואני לא מוסמך לייעץ בנושא השקעות. כל החלטה שתקבלו בנושא השקעות ואו מסחר ספקולטיבי בכל מכשיר פיננסי כולל מטח ניירות ערך וכו' היא על אחריותכם בלבד. במעשה השתתפות בחדר המסחר אתם מאשרים שקראתם את תוכנו של מסמך זה, הבנתם אותו, ולא יהיו לכם כלפי מריו רוטר שום טענות בהקשר לרווחים ואו הפסדים שיכולים להיגרם לכם בעקבות ביצוע עסקאות בהתאם לשיטות המסחר המוצגות בחומר הלימוד המועבר לכם במסגרת חדר מסחר זה או בכל מסגרת אחרת. חדשות. החדשות לאוסטרלים ממשיכות להיות לא טובות. ירידה בתעסוקה, ואומנם האחוז הלא מועסקים ירד טיפה, אבל אחוז המועסקים, כמות המועסקים ירד. אני לא יודע בדיוק איך זה מתיישב אחד עם השני, זה לא מעניין, כי יש להם כל מיני טריקים בשיטות החישוב שלהם, אבל בסך הכל החדשות הן לא טובות, ממשיכות להיות לא טובות לאוסטרלי, והאוסטרלי ממשיך להפגין חולשה. יש לנו עוד פעם ב-11:30 מחירות קימונאיות באנגליה, הודעה אדומה, וב-3:30 יש לנו את פילדלפיה אינדקס של התעשייה בארצות הברית ודרישות דמי אבטלה בארצות הברית, שני הודעות חשובות. יותר מאוחר יש לנו ב-4:15 וב-5:30 שני חברים של הפד שמדברים. אתמול הפרסום של הפרוטוקול של ישיבת הפד האחרון נתן עוד פוש לדולר, מכיוון שהתברר שרוב החברים בפד בעד העלאת ריבית נוספת ביוני, וזה כמובן נתן עוד פוש לדולר, מה שלצערנו לא עזר לנו בעסקה עם הפאונד, שעשה לנו תרגיל מסריח מה שנקרא, תכף נחזור לזה. ביום שישי, מחר, אני לא סוחר, אבל יש כמה דברים חשובים. אחד, מתחיל ישיבה של ה-G7, של 7 המדינות הגדולות בעולם, הכלכלות הגדולות בעולם. זה נמשך גם לתוך השבת. זה תמיד מעורר ציפיות ותהיות, ויכולות להיות שם הפתעות שיזיזו את השוק. לא כל כך מחר אני מניח, אבל יכול להיות שבפתיחה ביום שני יהיו גפים. ולכן אני לא רוצה להיות בעסקאות פתוחות לקראת סוף השבוע. כנראה שאת העסקאות היומיות אני אסגור מתישהו במשך היום, גם מחר, שזה אני מזכיר לכם, זה יום פקיעת אופציות במטח. מחר ב-3:30 חדשות על הקנדי. אני לא אתעכב על זה. אם אתם סוחרים מחר תהיו זהירים מאוד, אני ממליץ לא לסחור. זהו לגבי החדשות. הפאונד עשה לנו תרגיל כמו שאמרתי,
אתמול בסביבות 1 בצהריים, משהו כזה, פשוט הוא התהפך בעוצמה. אנחנו נראה את זה גם על הגרפים הקטנים. אתם יודעים מה? בואו נסתכל על זה כאן. הנה זה התחיל בסביבות שעה 1:30, בלי שום מניע הגיוני, גם לא בשעה הזאת וגם לא מבחינת נתונים או דברים כאלה. להפך, כנגד כל ההיגיון, הפאונד פשוט הסתובב, מחק את כל הסטופ-לוסים של השורטים שהיו, כולל שלנו, ועשה קפיצה של, בוא נגיד, התחיל ב-130 פיפס, זה נגמר במעל 200 פיפס, 215 פיפס. ולא רק פרץ את 1.45, אלא גם פרץ את 1.46 במשך הערב. אז זה ממש דפק לנו את העסקה הזאת וגרם לנו להפסד של 250 פיפס, מה שמאוד כאב, אבל זה מה יש. אני אנקה את הגרף הזה קצת, זה לא מעניין כרגע מה שיש פה. בכל אופן, היום בבוקר סגרתי את העסקה עם הדולר פרנק, מכיוון שהוא הגיע לרמות ההתנגדות שקבעתי שאני אסגור בערך ברמות האלה. יש כאן גם התנגדות פה וכאן וכאן, ובסך הכל הוא עשה דרך לא קצרה, משהו כמו 200 ומשהו פיפס, מהשפל הזה, ואני מצפה לאיזשהו תיקון כלפי מטה, אני מניח, פה ושם. שוב פעם, מאוד קשה לדייק מתי זה יקרה ואיך זה יקרה, אבל יש לנו גם סטייה דובית ב-CCI, לקחתי את 100 ומשהו פיפס שהיו שם. בסך הכל, עם העסקאות הסגורות שיש לנו השבוע, אנחנו כרגע בהפסד של 150 פיפס, בעיקר בגלל ה-250 פיפס, 260 פיפס של הפאונד. אז הצלחנו להחזיר 110 פיפס ואנחנו בהפסד של 150 פיפס, וכרגע אנחנו ברווח של בסביבות 145 פיפס בשתי העסקאות שיש לנו פתוחות, שאני כרגע משאיר אותן פתוחות, אבל הידקתי את הסטופ-לוסים, העליתי את הסטופ-לוס על הדולר מול הקנדי, ואנחנו כרגע בסטופ-לוס של משהו כמו 60 פיפס על הצמד הזה, 57 פיפס. אני מתפתה להעביר את הסטופ-לוס לכניסה, אבל האמת היא שאולי זה מה שאני צריך לעשות, אולי זה מה שבאמת צריך לעשות. כי אם המחיר ירד מתחת לשפל של היום, אחרי שהוא נמצא בעלייה יפה, שימו לב, זה השפל של היום, אחרי העלייה הזאת היפה, כן, אני אעביר את הסטופ-לוס לכניסה, ואז אנחנו נהיה מוגנים מהפסד בעסקה הזאת. מחיר הכניסה 29.37, 29.38, פיפס אחד פלוס, פיפס אחד מעל הכניסה, וכרגע אנחנו ב-108 פיפס רווח על העסקה הזאת. עושה רושם שהוא הולך לפרוץ את 1.4. בואו נראה.
בכל אופן יש לי פה יעד רווח כאן באזור של 1.31, מה אמרתי? סליחה. עושה רושם שהולך לפרוץ את 1.31, לא את 1.4. יש לי כאן יעד רווח ב-1.31.80 בערך, שזה קצת מתחת לפריצה של השיא הזה. אני מצפה לפריצה של השיא הזה, אבל אני לא רוצה לקחת סיכונים, לא רוצה להיות גרידי, ויש לנו גם כאן התנגדות, גם כאן וגם כאן למעלה, אז אני אקח רווח בערך באזור הזה. אם זה יגיע לשם, זה ייתן לנו משהו כמו 250 פיפס על העסקה הזאת, 230, 250 פיפס, זה יפה, אני מקווה שזה יגיע לשם. בינתיים עושה רושם שהוא מנסה. אנחנו צריכים להמתין ולראות מה קורה. יש לנו עדיין איזה 120 פיפס כדי להגיע לשם, זה לא מעט. אוקיי? אז זה לגבי הדולר מול הקנדי. לגבי הניו זילנדי גם כן תיקנתי סטופ לוס, אנחנו ברווח של 42 פיפס בעסקה הזאת, כרגע היא נמצאת על סף ממוצע נע 100, שכבר נבדק פעם אחת, המחיר נעצר פה ואז הוא עשה את התיקון משולש שסימנו. כנראה שהתיקון הזה הסתיים בגלל הפריצה הזאת, הבדיקה שהייתה עוד בתחילת היום וירידה נוספת. עכשיו אנחנו צריכים, הצמד צריך, אם הוא ימשיך בכיוון הזה, לפרוץ את ממוצע 100 וה-CCI לפרוץ את המינוס 100. אז שוב פעם, אנחנו בסטופ לוס מאוד קטן בצמד הזה, 5 פיפס, וסתם לא מהותי, בדיוק מעל ה-C של היום, והיעד שלנו הוא בערך לפני ההטלה של 162%, בערך ברמה של 66-60, למה שמתי את הסטופ לוס כאן? כי אני בכל זאת מצפה, אם אכן זה יפרוץ כלפי מטה, אני בכל זאת מצפה, ושימו לב שהצמד הזה עוד לא קבע, עוד לא פרץ, עכשיו הוא פורץ ממש את השפל שנקבע בתחילת היום. בטח תהיה פריצה ובדיקה וחזרה וכל מה שצריך, אבל רק כרגע הוא פורץ. כל עוד הוא ימשיך לפרוץ כלפי מטה, אפילו אם זה יהיה לאט לאט, זה יהיה בסדר מבחינתנו. בכל אופן אני מצפה לפריצה של השפל הזה, אם זה ימשיך בכיוון, ואני רוצה פשוט ברגע שזה נפרץ לקחת רווח. לא רוצה להתמהמה יותר מדי עם העניין הזה, ופשוט ברגע שזה נפרץ לקחת רווח. אז זה המצב. אני לא אגיד לכם שאין פיתוי גדול לסגור עכשיו את העסקאות האלה ברווח של 150 פיפס בערך ולקזז את ההפסד שיש לנו של 150 פיפס ולגמור את העסק הזה באפס. יש פיתוי כזה, והוא לא קטן. אבל בסך הכל העסקאות האלה בינתיים מתקדמות בכיוון שלנו,
ועדיין מוקדם ביום, רק עכשיו נפתח פרנקפורט, ורק עכשיו מתחיל המסחר היותר פעיל במשך היום. וכן, אנחנו לוקחים סיכון על ה-150 פיפס האלה שיש לנו, אין מה לדבר, אבל מסחר הוא קודם כל סיכון, אז אין מה לעשות. זה חלק מהעניין. שאלות לגבי העסקאות, הגרפים היומיים וכולי, אם יש לכם, תשאלו. אני לא פותח כרגע עסקאות נוספות, גם בגלל הפגישה של ה-G7 בסוף השבוע, גם בגלל מחר פקיעת האופציות. נסתכל על הגרפים בסוף יום שישי, בתחילת יום שני, נראה מה המצב. אפשר לחזור על הכניסות בעסקאות הפתוחות. למה נכנסנו אליהם? כן, אפשר. אנחנו נכנסנו לדולר מול הקנדי, טוב, אז נתחיל בזה אם אנחנו כבר פה. אנחנו נכנסנו לניו זילנדי מול הדולר שורט בתחילת היום, בהמשך לאיתות שקיבלנו כאן. כאן קיבלנו איתות, אוקיי? קיבלנו איתות, ראינו שיש תבנית דובית בנרות, יש איתות, אנחנו במגמת דם. המחיר קבע כמעט טריפל טופ, כאן, ויצר לנו תבנית דובית. ה-CCI נשק לאפס וחזר כלפי מטה, וזה היה איתות, גם המחיר נעצר על הקו האמצעי של הקו השחור, זה היה איתות מאוד יפה, מאוד נקי, מאוד ברור, ולכן נכנסנו שורט כאן. במשך יומיים כמעט הסטופ-לוס שלנו עף, שהוא היה מתחת מעל השיאים האלה, עם יומיים של עלייה, אבל עלייה, טוב, לא משנה, בדיעבד אפשר להגיד כל מיני דברים. בסך הכל, הפתיל הארוך כאן, הצירה הנוספת מול הקו האמצעי של התעלה השחורה, עצם העובדה שהוא לא הצליח לפרוץ את השיאים האלה הקודמים, ופחות או יותר נעצר ברמה שלהם, טיפה פחות, ויצר פתיל גבוה, נתן לנו קצת עידוד אחרי יומיים שהמחיר הלך נגדנו, ובאמת אתמול הייתה פריצה של הקו התחתון של המשולש שנוצר פה, ומשולש הוא תבנית המשך מגמה, ולכן הייתה לנו מגמת ירידה קודם, התיקון של המשולש והפריצה שלו והבדיקה שלו היום בבוקר. אני מצפה להמשך ירידה. ראינו גם שהיה פה דאבל טופ, שהבסיס שלו הוא כאן, ולכן היעד של הדאבל טופ הוא בסביבות האזור הזה. אני לא רוצה להיות גרידי, אני לא רוצה לחכות, אני לא רוצה לשאוף לקחת כרגע את כל הרווח הזה, אם הוא יהיה בכלל. בעיקר בגלל שיש לנו כבר הפסד צבור של הפאונד של 250 פיפס, וברגע שאני אגיע לאיזשהו רווח סביר, במקום סביר, אני ארצה להיות מחוץ לעסקאות ולשים את הכסף בכיס, ולא להשאיר אותו על השולחן. אבל בינתיים זה לא קורה. שימו לב, אם אני חוזר עכשיו לגרף 5 דקות, הפריצה הזאת הקטנה שהייתה, היא לא פריצה, אוקיי? זה דמי, זה לא פריצה, זה פחות מ3 פיפס, זה ממש לא פריצה. אם לא תהיה פריצה משמעותית, אז כנראה שיהיה פה תיקון כלפי מעלה. בכל אופן זה היה ההיגיון לכניסת העסקה. לגבי הקנדי אנחנו נכנסנו כאן בתחילת היום ללונג. ההיגיון היה די דומה. קודם כל קיבלנו איתות V כאן, המחיר
יצר תבנית שברית בנרות, כוכב בוקר, וה-CCI עשה ניסיון אחד לפרוץ את האפס שלא הצליח, וירד, עלה בחזרה לקראת ניסיון שני. באותו יום העסקה הייתה בהפסד בסופו של דבר. יום למחרת היה נר עם גוף קטן ופתילים ארוכים, נר של התלבטות, ואתמול הייתה פריצה, מה שציפיתי שיקרה, של השיא הקודם כאן ושל השיא הזה, כאשר למעשה אני מצפה, אם אני עושה הטלה של הגל הראשון של העלייה החל מהנקודה הזאת, אז ה-100% מתלכד עם ה-38% נסיגה מכל הירידה הזאת, ואני די מצפה שהמחיר יגיע לשם, אבל היעד רווח שלי הוא שוב פעם קצת לפני הפריצה של השיא הזה. אני מצפה לפריצה הזאת, תהיה פריצה, אנחנו נהיה מחוץ לעסקה עם רווח של משהו כמו 250 פיפס. אני מקווה שזה יקרה, עדיין כל ההסברים שלנו וכל ההיגיון שלנו יכול ללכת קיבינימט כמו שקרה לנו עם הפאונד. אני אומר כל זמן, אני אומר וחוזר, כל התיאוריות שלנו הם בגדר תיאוריות. זה רק עוזר לנו לנסות לעשות איזשהו מיפוי, אבל מה יקרה בעתיד? האם לא יקפוץ לנו איזה נחש בדרך ויקוץ אותנו? אנחנו אף פעם לא יודעים. ועובדה, מה שקרה בפאונד, נגד כל ההיגיון, הוא פשוט עשה פניית פרסה עוצמתית וחיסל את כל השורטים בשוק, כולל אותנו. אז זהו, זה מה שאני מקווה שיקרה, ואנחנו נחיה ונראה. זהו. אוקיי, בואו נראה מה קורה פה. למעשה, כל המטבעות מול היורו, חוץ מהפאונד שעשה את התחת אתמול, הם נראים חלשים. אם אנחנו רואים את הגרף של היורו, הוא בירידה, גם בגרף שעה, גם ב4 שעות, ובגרף היומי אנחנו רואים תיקון לא קטן, הוא עדיין לא התיקון הגדול ביותר שהיה, התיקון הגדול ביותר שהיה היה התיקון הזה, אבל הוא לא קטן, הוא בהחלט לא קטן, הוא עומד לקראת פריצה של השפל הזה, ולדעתי גם פריצה של 1.12. יש לנו תמיכה באזור הזה, באזור של השפל הזה, והשפלים האלה, כאן, אני מאמין שהוא יגיע לשם, לפחות אם לא עד הקו המגמה שמחבר את שני השפלים האלה של העלייה האחרונה. אם אני מותח פיבונאצ'י על העלייה האחרונה, אז בסביבות ה-50% יש לנו את קו המגמה. ואנחנו נמצאים עכשיו ממש ב-38.2. אני חושב שהוא ייפרד למטה. ואם יהיה לנו כאן איתות, אנחנו ניכנס שורט. עוד מעט. בפאונד אני כבר מפחד לגעת, בגלל שנשרפתי עם העסקה אתמול, אבל גם הוא עושה ראש שכרגע לא השלים את הירידה שהתחילה אתמול עם הפרסום של הפרוטוקול של הפד מכאן,
זה גל ראשון, זה גל שני, זה גל שלישי, שכרגע כנראה נמצא בגל ראשון, שני ויבוא גל שלישי. אני ממש מפחד לגעת בו כרגע. אז בואו נעזוב אותו בשקט, אני לא בא לי עליו, מה שנקרא. האוסטרלי אמרנו ממשיך להיות חלש, הוא ממשיך לשבור שפלים, הוא כרגע שבר ב9 פיפס את 0.72. אם הוא יעשה איזשהו תיקון כלפי מעלה וייתן לנו איתות, אנחנו גם עליו ניכנס שורט. הדולר מול הקנדי אנחנו לונג ביומי, והוא ממשיך להיות במגמת עלייה, הגרף הזה, אבל לדעתי הוא צריך איזשהו תיקון כרגע, אבל אם הוא ייתן לנו איתות אנחנו גם ניכנס לונג פה. והדולר מול היין גם כן הראה איזושהי התחזקות, אחרי כמה ימים של דשדוש, קצת דשדוש. אתמול הייתה עלייה לא רעה שנמשכת היום, אבל בסך הכל עם עליות די מהססות. שימו לב לפריצה שהייתה היום של השיא של אתמול, אבל היא מאוד מאוססת. בואו נראה מה קורה כאן עוד מעט. היורו מול האוסטרלי הוא בעלייה, כי האוסטרלי נחלש יותר ממה שהיורו מתחזק, ממה שהיורו נחלש, ואז הגרף הזה בעלייה. לא בטוח שאני רוצה פה להיכנס לעסקה, נראה. ביורו מול הקנדי פחות או יותר אותה תמונה. הקנדי מתחזק יותר מאשר היורו נחלש, ולכן הגרף הזה בעלייה. ביורו ין מריחה של המחיר על פני כל הגרף, אני לא יודע מה המגמה פה. אם אני מסתכל על גרף שעה, אני גם לא רואה איזה מגמה ברורה, אז אנחנו כנראה לא נתעסק. ובצמדים של הפאונד אני גם לא רוצה להתעסק. האוסטרלי של מול הקנדי, שניהם נחלשים, ולכן הגרף הזה מדשדש מאוד. גם לא בטוח שאני רוצה להתעסק עם הגרף הזה. כאן יכול להיות שאני אחפש איתות לשורט. ובקנדי מול היפני גם כנראה אני אחפש איתות לשורט. אני חושב שפחות או יותר סיכמנו את מה שרצינו. אז בואו נראה איך זה נראה כרגע ונחפש איתותים. קודם כל אני מסתכל על האינדיקטור הכחול לבן. האם יש לי V? אוקיי. אני לא יודע אם אני רוצה לסחור בדולר מול היין. כעיקרון אני צריך לחפש פה לונג. מגמה היא מגמת עלייה איך שהיא. אוקיי? דרך אגב, היה לנו פה יתד, אם אתם זוכרים, היתד נפרץ כלפי מעלה. נגד ההיגיון של התבנית. כאשר קורה דבר כזה, אני מאוד מפחד מפריצת שווא, עד שלא תהיה לי הוכחה באמת שהפריצה הזאת היא פריצה אמיתית, שתחזיק מעמד, תהיה לי בעיה עם הגרף הזה. עכשיו שימו לב לדבר נוסף, 110 נפרץ. 110 מספר עגול, סופר עגול, וזה קשור לפקיעת האופציות של מחר.
אז אני לא מאמין שאני הולך להתעסק עם הגרף הזה. אף על פי שיכול להיות שאחרי הפריצה הזאת תתברר כפריצת שווא תהיה ירידה, אבל שוב פעם, יותר מדי אם ואם. אוקיי, מה שאנחנו מחפשים פה זה כניסה לשורט, כאן אנחנו מחפשים כניסה לשורט, בדולר מול הקנדי אנחנו מחפשים כניסה ללונג, באוסטרלי מול היין אנחנו מחפשים כניסה לשורט, בקנדי מול היין אנחנו מחפשים כניסה לשורט, ביורו מול האוסטרלי אנחנו מחפשים כניסה ללונג, בואו נשים את זה פה, וביורו מול הקנדי אנחנו מחפשים גם כניסה ללונג. אלה העסקאות הפחות מועדפות עליי, גם ביורו מול האוסטרלי וגם ביורו מול הקנדי, כי פה יש שילוב של כוחות של החלשות ושל שני התחזקות והחלשות, ופה תלוי מי מתחזק יותר או נחלש יותר, זה מה שיקבע את הכיוון של הגרף. ופה אני קצת בהתלבטות, וגם לגבי הצמדים שמכילים את היפני, האוסטרלי-יפני והקנדי-יפני, גם לגביהם אני קצת פחות מרגיש טוב, בגלל יש לי קצת התלבטויות לגבי הדולר מול היפני. אז אבל אם באמת הפריצה הזאת שהייתה בדולר מול היפני היא פריצת שווא והמחיר יחזור למטה, זה אומר שהיין מתחזק, ואם היין מתחזק שני הגרפים האלה ירדו. זאת אומרת הם בכיוון המגמה הזאת הקודמת שלהם. אז יכול להיות שאנחנו ניכנס פה לעסקאות, בואו נמתין ונראה. בינתיים אין לנו איתותים באף אחד מהצמדים, לא עושה רושם שנקבל איתותים בנר הזה לפחות, אז אנחנו בהמתנה. יש לנו פה גם סטייה נסתרת, גם עם השיא הזה וגם עם הזה, ב-CCI, אפילו עם השיא הקודם פה, יש לנו סטייה נסתרת. אז בואו נחכה ונראה, גם באוסטרלי-יפני תמונה דומה. של סטייה נסתרת, סטייה הפוכה. היורו מול הקנדי מחפש את המינוס 100, כמו שהוא עשה פה. גם כאן בדרך אולי לסטייה נסתרת. גם כאן יש לנו סטייה נסתרת עם השפל הזה. בקנדי עדיין לא. גם כאן עדיין לא. באוסטרלי, ביורו, איזושהי סטייה קטנה מאוד, שאני לא חושב שהיא מהותית כרגע. יכול להיות שעכשיו נקבל בנר הזה איתות לשורט, אנחנו תכף נראה. הייתי מעדיף מצב שבו
המחיר פורץ מעל השיא הזה, מה שהוא עדיין לא עשה, פורץ מעל השיא הזה, הוא אפילו מעל השיא הזה, ואז מתהפך. כי אז אני אראה אולי איזה ABC כאן, איזה תיקון בשלוש גלים. כרגע לא כל כך ברור, אם יש תיקון כזה, יכול להיות שישנו פה, אבל הוא קטן מדי בשביל להגיד שהוא תיקון. בכל אופן, נחכה ונראה. אם נקבל איתות, ניכנס לעסקה. נחכה עד לסוף הנר. תמונה דומה באוסטרלי, תמונה דומה בקנדי, בכל הצמדים מול הדולר, תמונה דומה. כאן זה פחות ברור, ביורו קנדי גם פחות ברור. באוסטרלי מול היין יותר ברור. יכול להיות שגם פה נקבל איתות. ובקנדי מול היין גם יותר ברור. יש לנו 5 צמדים שיכול להיות שנקבל עליהם איתותים בסוף הנר הזה, וניכנס לשורט. טוב, דקה לסוף הנר, אני אכנס לשורט כאן, טיפה מוקדם. אני אכנס פה, אין לנו ממש איתות עדיין. בדולר מול הקנדי, האיתות הוא גם לא כזה ברור. ניכנס ללונג. באוסטרלי מול היפני כרגע האיתות לא מופיע, ופה הוא טיפה יותר ברור. אז אנחנו ניכנס גם פה לשורט. בואו נראה מה קרה בסוף עם האוסטרלי. אין לנו איתות, וגם פה אין לנו איתות עם האוסטרלי. ביורו אוסטרלי גם כן אין לנו איתות, ביורו קנדי גם אין לנו כרגע איתות. אוקיי. יש לנו 3 עסקאות שאנחנו בתוכם. בואו נשים סטופ לוסים. הגבוה כאן 1.1226, 1.1226, אז הסטופ לוס שלנו יהיה 1.1227. בקנדי הנמוך הוא 1.3048, 1.3048, 1.3046. ובקנדי יפני
שנייה רגע. אלו. בסדר, מה קורה? כן, כן. סביבות 11. אוקיי, מעולה. ביי, תודה. אוקיי, חבר'ה. אני איתכם עוד פעם. הכוח כאן 84, 44, 84, 44, 84, 46. יש לנו פלוסים, 3 עסקאות, 200, אין לנו חדשות טובות. הם לא רעים בכלל. יש לנו גם V באינדיקטורים, גם CCI, יש לנו מחיר שנעצר סביב הקו העליון של התעלה ויצר תבנית דובית בנרות. בדולר מול הקנדי תמונה דומה, נעצר סביב הקו התחתון של התעלה. אמנם פה ה-V לא כל כך ברור, יש לנו V ב-CCI. וביורו גם כן נעצר סביב האזור של הקו העליון של התעלה והקו העליון של הבולינג'ר גם, ויצר לנו V גם ב-CCI, גם בנרות, גם תבנית דובית בנרות. האיתותים הם חוקיים והם בסדר, וזה מה יש. עכשיו באוסטרלי דולר עדיין האיתות לא ברור, אין לנו עדיין איתות ברור. באוסטרלי יפני אותו דבר, אין לנו איתות ברור, וביורו אוסטרלי גם כן אין לנו איתות ברור, וגם ביורו קנדי אין לנו איתות ברור. אף על פי שכאן יכול להיות שיהיה לנו בסוף הנר הזה. יהיה לנו כנראה B. הייתי רוצה שהמחיר היה יורד טיפה יותר לקראת הקו התחתון של התעלה השחורה, אבל יכול להיות שיש לנו פה איתות. אנחנו ניכנס כרגע ללונג בגרף הזה. הסטופ לוס שלנו כאן, מתחת לנר הזה, על נמוך שלו 46-44, 46-44, יש לנו פה 2 פיפס ספרד, 1.46, 42. יכול להיות שגם ביורו אוסטרלי נקבל איתות. למעשה כבר יש לנו איזשהו איתות, הוא לא כזה נקי כמו שאני אוהב, אבל בואו ניכנס ללונג פה. יש לנו פה V, יש לנו תבנית בנרות, אבל זה כל מה שיש לנו כאן. בכל אופן, בואו נשים סטופ לוס, ואנחנו ב-1.55-55, 1.55-53, יהיה הסטופ לוס שלנו.
יכול להיות שאני לא גם את התיקון, והוא יוצא אותנו, ויכול להיות שאז יהיה לי את ה-ABC שרציתי שיהיה, אנחנו נראה. אנחנו כרגע עם 5 עסקאות פתוחות. בואו נראה מה קורה עם האוסטרלי. האוסטרלי כרגע מתחזק, וזה נגד הכיוון של העסקאות שלנו. תכף אני חוזר. אוקיי, נסגרו לנו 2 עסקאות, אני רואה. קנדי, יפני ויורו אוסטרלי. אוקיי. טוב. אז כנראה שאנחנו לפני התיקון ABC שחשבתי שהוא יהיה לקראת פריצה של השיא הזה, לפחות ואולי גם השיא הזה. מה שקודם כל, מה שאמרתי קודם, אנחנו נסגור את כל העסקאות האלה, כי זה נראה לי שזה מה שיקרה, וחבל לי על הפיפסים כרגע. האיתותים שלנו לא עבדו, ועדיף לחכות לאיתות חדש, אחרי שהמהלך של 3 גלים יסתיים.
בואו נחכה לאיתות הבא. גם בדמיין יש כנראה תיקון כלפי מטה בשלוש גלים. הפאונד ממשיך לעשות את הרגיל שלו, הוא הולך עוד פעם לפרוץ את 46 ולפרוץ את השיא הזה. וגם מול היין הוא הולך לפרוץ את 1.61. נחזור לצמדים שלנו, כמה יש לנו כאן, הפסד של 40 פיפס. נצטרך להיעזר בסבלנות כרגע. יכול להיות שהמחיר מבצע איזשהו ABC בתוך ה-ABC, שזה אומר A, B, C, כאשר כאן יש לנו A, B, C, שאחריו יבוא ה-C של כל המהלך. אז בואו נעזר בסבלנות. טוב, אין לנו ברירה, אנחנו צריכים לחכות, זה בטח יקרה פלוס מינוס בסביבות 10. הפתיחה באנגליה, אם יהיה בכלל המהפך הזה, בינתיים הוא מגמגם. היורו עוד פעם נעצר לנו סביב הקו העליון של הטבלה. וגם הקנדי נעצר סביב הקו התחתון של העלה.
יכול להיות שכאן נקבל איתות בסוף הנר הזה. עוד קצת. ליוד עדיין לא. גם כאן עדיין לא. ביורו קנדי יכול להיות שכן. ביורו אוסטרלי גם. ובאלי ימן גם כאן. חכה עוד טיפה. אוקיי, יש לנו 40 שניות לסוף הנר. בואו ניכנס כמה שעות. בואו ניכנס כאן לונג. בואו ניכנס כאן לונג. וניכנס כאן שורט. כאן אין לנו איתות ברור. וכאן אין לנו איתות ברור. וגם כאן אין לנו עדיין איתות ברור. אוקיי, בואו נשים סטופ לוסים. 84, 47, 84, 49 נגיד. כאן אנחנו נשתמש בשפל הזה. 46, 47, 46, 45. כאן הסטופ 55, 51. חמישים וחמש, 51, 55, 49. וכאן הוא יהיה 79, 56, 79, 57. יכול להיות שנקבל שורט פה. פה האיתות הוא לא יפה, אבל הוא יכול להיות.
יכול להיות. בואו נסתכל על היורו ונראה מה קורה בסוף הנר. לא הייתה פריצה של השיא הזה. זה מה שאני פחות אוהב. אבל אם נקבל איתות, אנחנו נצטרך להיכנס לעסקה. דקה לסוף הנר, 10 דקות לפתיחה באנגליה. ו40 שניות לסוף הנר, ואנחנו ניכנס פה שוט. והסטופלוס שלנו יהיה מעל הקטנצ'יק הזה, שהוא 1.12.28, 1.12.28, 1.12.30 נשים אותו. זהו, נחכה ונראה מה קורה. בינתיים לא קורה הרבה, זה לא מוצא חן בעיניי גם.
לא אוהב את ההתנהגות של היורו. סך הכל יש לנו שם סטופ של 6 פיפס, לא כזה נורא, אבל אני לא אוהב את זה. אני לא אוהב ש5 דקות לפני השעה 10 הוא מחזיק כל כך קרוב לשיא הזה. ברגע שהוא מחזיק כל כך קרוב לשיא הזה, לפני שנכנסים לנזילות במסחר והאנגלים נכנסים לתמונה, אני מאוד מפחד מזה שהם יפרצו את השיא הזה ויעיפו את הסטופ לוס. אני זוכר את היורו, אני לא אוהב אותו. היין מול הדולר ין כנראה באמת משלים תיקון של 3 גלים כלפי מטה. נצטרך לראות מה קורה בפתיחה של אנגליה, עוד כמה דקות, עוד 4 דקות. אני תכף חוזר, חבר'ה.
אוקיי, 2 דקות לפתיחה באנגליה. ממש לא קורה כלום בשוק. שימו לב. דקה לפתיחה באנגליה. נלך שורט פעם יורו. 1.12.28. 1.12.29. ונתכונן. אם יהיה מהלך, יהיה. אם לא יהיה, אז לא יהיה. הוא לא כל כך מתרחש. הוא לא כל כך מתרחש. זה לא כל כך מתאים, לא כל כך מתאים. העסקאות שלנו הן עסקאות מומנטום, וברגע שאין מומנטום אנחנו בצרה. אם לא יהיה מומנטום, אם לא יתפתח המומנטום, אז אנחנו נסגור את כל העסקאות. אני רוצה לחכות עד סוף הנר, לראות מה קורה, אבל אני לא רואה שאנגליה מושכת כרגע. רציתי לסגור את היורו קנדי, באמת אסגור אותו. אבל היו 6 פיפס.
נראה מה קורה עם האוסטרלי. אוקיי, האוסטרלי נחלש. זה בסדר, זה בכיוון שלנו. נגמור גם את הקנדי, לא בכיוון שלנו. לא קורה, חבר'ה, זה לא קורה. זה לא קורה. נשארנו רק עם היורו שורט כרגע. ועם הפסד של 40 פיפס. אין מומנטום, אין מומנטום. בואו נראה מה קורה בפאונד. הוא באמת הפך את הכיוון שלו, אבל אני לא הולך להיכנס פה לעסקאות. טוב, כרגע העסקה היחידה שנראית שהיא איכשהו עשויה להצליח היא העסקה עם היורו, אולי, אבל אני רוצה לראות פריצת שפל, לפחות את השפל הזה, מה שכרגע זה לא קורה. אז אמנם יש חולשה פה, התבנית הזאת. דרך אגב, התבנית הזאת נקראת אדם וחווה. זה תבנית של פיק, ואחר כך עיגול כזה. זה אדם, וזאת חווה. זאת תבנית היפוך. בדרך כלל אבל, השיא של העיגול אמור להיות יותר נמוך מהשיא של הפיק. פה זה יותר גבוה, אבל זה עובד גם ככה לפעמים. שוב פעם, הכל בערבון מוגבל. אבל זה לא קורה. אתם רואים? לא קורה שום דבר. אנחנו כבר 10 דקות לתוך האנגליה. איפה האנגלים בכלל? איפה האנגלים? יאללה, הביתה. מצטער חבר'ה. זה מה יש. הפסד של 36 פיפס. זה לא קורה, ואם זה לא קורה, אז זה לא קורה. אין מה לעשות.
השיטה הזאת היא שיטה של מומנטום. אם לא תפסנו תנועת מומנטום בכיוון שלנו, אין לנו מה להישאר בפנים. אין לנו מה להישאר בפנים אם המומנטום נקטע. וזה מה שקורה כאן. אז שוב פעם, יכול להיות שהתנועה במגמה תמשך, אחר כך, כרגע אין לנו מה לעשות. אוקיי, גמרנו סט 36 פיפס, אני מאוד מצטער, לא הולך לנו השבוע, מחר אנחנו לא סוחרים, אז יש לנו הפסד נצבר של השבוע שהוא, כמה הפסדנו השבוע? 55 פיפס. אוקיי, זה המצב, זה מה יש, ואנחנו נשתמע ביום שני ב8:45 לשבוע חדש, האחרון של החודש, אם אינני טועה. התאריך היום, 19, לא ממש האחרון, כן, האחרון של החודש. נראה אם נצליח להחזיר את ה-55 פיפס שבוע הבא ולגמור את החודש באיזשהו רווח על גרף 5 דקות, ונראה מה קורה עם העסקאות היומיות. אני אעקוב אחריהם במשך היום, ואיפשהו במשך היום כנראה אני אסגור אותם עד הלילה. אז בינתיים שיהיה לכם סוף שבוע טוב, ונשתמע ביום שני ב8:45. ביי.